הפעם אני רוצה לדבר על תוכנית הטלוויזיה ששמה בישראל זה אל תפיל את המיליון. ומה הולך שם בתוכנית? בתוכנית בעצם אתה מביאים לך מיליון שקל, מתחילים לשאול אותך שאלות, ואתה צריך כמובן לדעת את התשובה הנכונה, ואחרי מספר סבבים, אם נשאר לך הכסף, אז בעצם קיבלת את המיליון. ובכל דבר בעולם יש בו שכל מסוים, וכמובן שגם בתוכנית אל תפיל את המיליון, גם בה יש שכל. כי השאלות והתשובות ששואלים שם, מצד האמת, זה לא שכל. זאת אומרת, בן אדם יכול להגיד, כן, ברור, בכל דבר יש שכל. התוכנית אל תפיל את המיליון זה בעצם מבחן של שכל, לדעת מה אתה, לבדוק מה אתה יודע. אבל המהות של הידיעות שם, ששואלים אותך, זה לא ידיעות מהותיות. זה בן אדם יש לו בראש מקום, נפח אחסון, והוא מאחסן בראש שלו המון מידע לא חיוני, המון זבל. ואז בתוכנית אל תפיל את המיליון, או בכל התוכניות הטריוויה האלה, או ברובן, בעצם בודקים כמה זבל יש לך בראש, כמה מידע לא רלוונטי שמרת על עצמך בראש. והפעם אני רוצה לדבר על הכיוון הפילוסופי המעניין שיש בעניין אל תפיל את המיליון. ואם אנחנו נתבונן על ההבדל המהותי בין התוכנית אל תפיל את המיליון לשאר התוכניות של הטריוויות למיניהם, ההבדל הוא שבכל התוכניות, בעצם איך זה עובד? קודם כל שואלים אותך שאלות, אתה מתחיל עם 0 שקלים, שואלים אותך שאלות, וככל שאתה עונה יותר נכון, בעצם הכסף שלך גדל וגדל וגדל וגדל. בעצם המטרה שלך זה לענות כמה שיותר נכון כדי להרוויח כמה שיותר כסף. אבל בתוכנית אל תפיל את המיליון זה הולך הפוך. קודם כל אתה מתחיל שיש לך כבר את המיליון, ועכשיו בעצם אתה רק צריך להיזהר לא לאבד אותו. עכשיו, מה המהות של הדבר הזה? המהות היא שהבן אדם יש שתי גישות בחיים. יש גישה אחת שאומרת, אתה צריך להתאמץ כדי שיהיה לך טוב, שזה מה שכל העולם חושבים. למה אנשים עובדים? כדי שיהיה להם טוב. למה אנשים מתאמצים? כדי שיהיה להם טוב. האדם מניח שאם הוא יתאמץ יותר, יהיה לו יותר טוב. אבל הגישה האמיתית יותר, הנכונה יותר, היא שמצד האמת הכל כבר טוב. זאת אומרת, האדם לא צריך לעשות שום דבר כדי ליצור לעצמו טוב. מה שהוא כן צריך לעשות זה להיזהר לא לאבד את הטוב. הרעיון הוא שהדת לדוגמה מבטיחה לאדם, אם תעשה את זה ואת זה ואת זה ואת זה, בסוף תקבל גן עדן. זה מה שהדתיים מבטיחים, מה שהתורה של היהודים מבטיחה להם. איפה פה המרמה בסיפור? כי הטענה שלהם אומרת שמקום קיבול השכר זה רק בעולם הבא. פה בן אדם לא יכול ליהנות. הנאה אמיתית, אין דבר כזה בעולם הזה. בעולם הזה אי אפשר ליהנות. אתה רוצה ליהנות, רק בעולם הבא אתה יכול. ככה מתחיל הספר מסילת ישרים, שחזלנו, הטיפשים, אמרו לנו שבעצם מקום העידון זה רק בעולם הבא. בעולם הזה אי אפשר ליהנות. אבל החשיבה האמיתית אומרת, מי שיש לו שכל בקודקודו, מי שמכיר את אלוהים האמיתי, הוא בעצם מבין שמצד האמת גן עדן זה כבר פה, מקום העידון זה פה. ומה שהאדם צריך לעשות, בן אדם שואל, מה אני צריך לעשות כדי לחיות בעולם שכולו טוב? איך אני יכול להפוך את כל המציאות לטובה? והתשובה היא שאתה לא צריך להפוך את כל המציאות לטובה. אתה רק צריך לוודא שאתה לא הורס את המציאות הטובה. כי מצד האמת, הנושא של אחדות המציאות, הוא דבר שכבר קיים, המציאות, הכל אחד, וכאשר הכל אחד, אז החיים טובים, יש לך נפרדות, אחדות, הכל כישות אחת, הכל טוב. העניין הוא שהאדם צריך להיזהר לא לאבד את הטוב, זה המהות של אל תפיל את המיליון. תדע לך שהמיליון הוא כבר אצלך, אתה לא צריך להרוויח את המיליון. המיליון כבר קיבלת אותו. עכשיו, למה קיבלת את המיליון? את המיליון קיבלת מתנה. המיליון נתנו לך אותו מתנה. כמו שבסיפורי מעשיות, מה שהסברנו על הנושא של שבעת הקבצנים, שבעצם את הכל אתה מקבל במתנה. העולם נוצר במתנה. הכל נוצר ללא שום השתדלות. אף אחד לא יכול להגיד, בזכותי נוצר העולם. לא, זה לא נוצר בזכות אף אחד. זה נוצר יש מעין. מתהווה יש מעין. והרעיון הוא שהכל בעצם אתה מקבל אותו במתנה. המיליון הוא כבר שלך. מה שאתה צריך לעשות זה רק להיזהר, לא להפיל את המיליון, לא לאבד את המיליון. עכשיו, מה הולך בתוכנית? איך בעצם האדם לא מאבד את המיליון? מה המהות של הדבר? המהות היא
ששואלים אותך שאלות ואתה חייב להמר על התשובה שאתה בטוח שהיא נכונה. זאת אומרת, איפה האדם מפסיד כסף? כאשר הוא לא בטוח, כאשר הוא חי בספקות, כאשר יש לו כמה אפשרויות והוא לא בטוח והוא מהמר, שם הוא בטוח מפסיד כסף. כי אם אתה מהמר על התשובות, אז ב-100% אתה מפסיד כסף. למה? כי רק תשובה אחת נכונה, אין כמה תשובות נכונות, יש רק אמת אחת. הרעיון הוא שמה שאני תמיד מסביר, שאסור לאדם להפוך את האפשרי למחויב ואת המחויב לאפשרי. מה זאת אומרת? ברגע שבן אדם לוקח דבר שהוא לא מחויב, שלא מוכרח שהוא ככה, והוא מדבר בביטחון כאילו הדבר הזה מוכרח שהוא ככה, זה מה שגורם לאדם לאבד את המיליון. בתוכנית לאבד את המיליון, למה אתה מאבד את המיליון? כי דבר שלא היית בטוח בו, שיחקת כאילו אתה בטוח בו. ברגע שאתה מהמר על משהו שהוא נכון, למרות שהוא לא באמת נכון, אז אתה בעצם מפסיד את המיליון שלך. אותו דבר בחיים, ברגע שהאדם יודע שמצד האמת האובייקטיבית הוא לא בטוח בשום דבר, האדם יכול להגיד שאי אפשר להבין את האמת האובייקטיבית, כן? אבל זה לא משנה, בהנחה שאתה מנסה לראות את הדברים בצורה אובייקטיבית מוחלטת של המציאות, אז במילה זה אומר שבשום דבר אתה יכול להיות בטוח, כי כל מה שהשכל שלך אומר לך זה לא אובייקטיבי, זה הכל סובייקטיבי. ולכן, אם האדם, מה שהאדם צריך לעשות זה רק לא לשקר. אל תשקר, אל תגיד על שום דבר שאתה בטוח בו, כי אם אתה בטוח במשהו אתה בעצם משקר, איך אתה בטוח בזה? זה מחויב? אולי זה לא מחויב. זה שהשכל שלך אומר לך משהו, מי אמר שזה נכון? אולי זה לא נכון. כן, לגבי כל תחום. בפרט, אחד השקרים הכי נפוצים שבן אדם אומר, אני בטוח שאי אפשר להגיע לשלמות. אני בטוח שאי אפשר לגלות את האמת האובייקטיבית. מאיפה אתה בטוח? הרי אם אתה עצמך אומר שאי אפשר להגיע לאמת אובייקטיבית, אז איך אתה בטוח בצורה אובייקטיבית שאי אפשר להגיע לאמת אובייקטיבית? זאת אומרת, תגיד, אני לא יודע. האדם צריך להתרגל, לא לפחד, לחיות בחוסר ידיעה. תהיה אמיתי, לא משנה לך מה יקרה, מה שיקרה יקרה. תשאל את עצמך מה האמת. האם אני בטוח באופן מוחלט בדבר הזה? האם תיאורטית יכול להיות שאני טועה? אם תיאורטית יכול להיות שאני טועה, זה אומר שאני לא בטוח בדעתי. ואדם צריך פשוט להיות אמיתי. אם אתה לא בטוח במשהו, אל תשקר. להפסיד את המיליון נובע מכך שהאדם מהמר על דבר שהוא לא בטוח בו. אל תהמר על דבר שאתה לא בטוח בו. עכשיו, דבר נוסף מעניין שיש ולכן בעצם הרעיון הוא מאוד פשוט. המיליון הוא כבר שלך, החיים הטובים כבר נמצאים אצלך, רק אל תיתן תשובות שאתה לא בטוח בהן. אל תגיד, אני בטוח שזה טוב אם אתה לא בטוח שזה טוב. אל תגיד, אני בטוח שזה רע אם אתה לא בטוח שזה רע. מי אמר לך? להפוך. אולי שניהם טובים, אולי שניהם רעים. איך החלטת שזה טוב וזה רע? מה, אתה כבר הבנת את כל המציאות שהחלטת שזה טוב וזה רע? מי החליט שזה אמת וזה שקר? איך החלטת? ובכל מקרה, יש בתוכנית אל תפיל את המיליון, יש עוד נקודה מעניינת. והנקודה המעניינת הנוספת שיש בתוכנית, זה שבעצם התוכנית מתחילה ששואלים אותך 4 שאלות, ואתה יכול בעצם לפצל את הכסף על 4 תשובות, כאשר רק תשובה אחת נכונה. וככל שרמת הקושי עולה, בעצם מצמצמים לך את כמות התשובות. אתה כבר לא מהמר עליו. בתשובות יש לך כבר 3 אפשרויות. ואחר כך אם אתה מתקדם עוד יותר, כבר יש לך רק 2 אפשרויות. והרעיון הוא, ולכן בעצם הלחץ שלך יותר עולה, ואתה צריך להיות יותר ממוקד, ויש לך גם... עכשיו, הקטע הוא שאתה לא יכול להניח את הכסף תמיד לפצל אותו. אתה חייב שאחד לא יהיה עליו כסף. זאת אומרת, אתה לא... הרעיון הוא שבסופו של דבר, בשלב האחרון, וזה בעצם המיקוד של מה שאני רוצה להגיד, בשלב האחרון, נניח שבן אדם עבר את כל המשוכות, אוקיי? עבר את כל המשוכות של אל תפיל את המיליון, נגיע עם המיליון שקל לשאלה האחרונה. עכשיו יש לו 2 אפשרות. עכשיו, הוא לא יכול להגיד, אני אשים חצי וחצי, ואז אני בטוח מרוויח חצי. אין דבר כזה. אתה חייב להחליט, או שאתה שם את כל המיליון פה, או שאתה שם את כל המיליון פה. שזה בעצם אומר שמי שרוצה לזכות במיליון, מי שרוצה לעבור את המשוכה האחרונה, הוא צריך להגיע לוודאות מוחלטת, שאתה בטוח ב-100% שזאת התשובה הנכונה. כי אין לך כבר פה אפשרות להמר, להגיד בוא נפצל, הסתברותי, סטטיסטי, זה דברים. כן, אתה עכשיו חייב להיות מוחלט בתשובה שלך. והרעיון הוא שהדברים מצטמצמים, כי כאשר האדם מתחיל לחפש את עצמו, אז יש הרבה אפשרויות, הרבה דרכים יש לו, זה נכון, זה נכון, זה נכון, אוקיי? וככל שאדם מתחיל להעמיק פנימה, מתחיל להתקרב אל השורש של השכל, ככה כמות האפשרויות מתחילה להצטמצם לו.
עד שבסופו של תהליך, כאשר אדם מנסה להבין את המציאות, בסופו של תהליך הוא מגיע לשתי אפשרויות, שיש לו שתי אפשרויות, כמו באל תפיל את המיליון, יש לו שתי אפשרויות, אבל באל תפיל את המיליון, אחת מהאפשרויות לפחות נכונה. במציאות שלנו, כשאדם חוקר את המציאות, בסופו של תהליך הוא מגיע לשתי אפשרויות, ששתי אפשרויות לא נכונות. זאת אומרת, האדם בסופו של דוגמה, נתן דוגמה, נגיד בן אדם שואל, האם יש סיבה לכל דבר? האם יש סיבה? יכול להיות שיש, יכול להיות שאין. האדם חוקר את הדבר הזה, אוקיי? בסופו של תהליך הוא יגיע לשתי אפשרויות. אפשרות אחת שיש, אפשרות שנייה שאין, אבל העניין הוא ששתי התשובות לא נכונות. אז זאת אומרת, מי שיחקור את הנושא הזה או כל נושא אחר עד סופו, בסופו תהליך הוא יגיע ליש ואין, דיינו שתי תשובות, ואז הוא צריך להחליט, רגע, יש סיבה לכל דבר או אין סיבה לשום דבר, מה האמת? והאמת היא שכשהוא מתבונן בזה, הוא אומר, רגע, אבל לא יכול להיות שיש סיבה, וגם לא יכול להיות שאין סיבה. שתי התשובות לא נכונות, או במילים אחרות, שתי התשובות נכונות, שזה בעצם אותה הבעיה. אם שתי התשובות נכונות, זה בעצם כמו שגם שתיהן לא נכונות, אבל בכל מקרה תפסיד את הכסף. זאת אומרת שבמציאות שלנו המצב הוא יותר קשה מאשר אל תפיל את המיליון. כי באל תפיל את המיליון, אתה בסוף התהליך, לפחות תשובה אחת נכונה. אבל כשאתה, החיים, עכשיו, מה הנמשל? הנמשל הוא שהחיים כבר טובים, רק אל תפיל את המיליון, אל תשקר, אל תגיד, אל תיתן תשובות לא נכונות. אבל בסוף התהליך, אם האדם מתבונן, בסוף הוא מגיע לשתי תשובות, ששתיהן לא נכונות, ששתי התשובות לא יכול להיות. זה לא יכול להיות שיש, כי יש הרבה, אבל כי יש אין סוף הוכחות שאין, וזה לא יכול להיות שאין, כי יש אין סוף הוכחות שיש. אז מה, איך מתקדמים פה הלאה? והתשובה היא שאם האדם מחפש רק את האמת, מה שקורה לו בעצם שהוא חופר, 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 ואז בסוף התהליך הוא בעצם מגיע לשכל חלק, אז הוא בעצם מבין שהיש ואין הם ישות אחת, לדוגמה, נגיד בנושא האם יש סיבה לכל דבר או אין סיבה לשום דבר, והתשובה האמיתית היא שלהגיד יש סיבה ולהגיד אין סיבה זה בכלל אותו דבר, אז אין שום שאלה. אם האדם חושב שיש הבדל בין יש סיבה לבין אין סיבה, אז הוא אומר, רגע, האם המציאות יש סיבה או למציאות אין סיבה? האם המציאות שלנו היא אקראית או סיבתית? כן, יש לו שאלה. אבל אם האדם היה לו שכל, או בשכל שלו המבין, שלהגיד שכל דבר יש לו סיבה, או להגיד שהכל אקראי זה בכלל אותו דבר. אותו דבר, אין שום הבדל. זה כמו להגיד, היד הזאת היא כמו היד הזאת. זה אותו דבר, אין הבדל. זה אותו דבר. סיבה ואין סיבה, זה בכלל אותו דבר. אבל אם האדם היה מבין את זה, למה לדוגמה סיבה, יש סיבה ואין סיבה זה אותו דבר? כי אם יש סיבה לכל דבר, אז כל דבר הוא הסיבה של עצמו. ואם הכל אקראי, אז זה גם כן אומר שכל דבר הוא הסיבה של עצמו. אם זה רק אקראי או רק סיבתי, זה בעצם אותו דבר. מי שיתבונן בזה יראה בסוף שזה אחד. הרעיון הוא שהבן אדם אסור לו להפיל את המיליון. זאת אומרת, האדם אסור לו לאבד את החיים הטובים. והדרך של האדם לא לאבד את החיים הטובים זה על ידי שהוא נותן רק תשובות שהוא בטוח בהן במיליון אחוז. אתה לא רוצה לאבד את החיים הטובים, יש פה בעולם אין סוף טוב. אתה צריך להיות בטוח באין סוף אמת בדרך השיבה שלך. ובסופו של התהליך, האדם, איך שאמרנו, מגיע לשתי תשובות, שהוא קולט שבעצם שתיהן לא נכונות, ואז מה שהוא צריך לעשות זה להתבונן עוד יותר ועוד יותר ועוד יותר, ואז לראות בעצם ששתי התשובות נכונות, וזאת בעצם התשובה הסופית, ששתי התשובות נכונות כישות אחת, שבעצם אין בכלל שאלה. כי מצד האמת, כל השאלות בכלל שהאדם עבר, הן בכלל לא שאלה, כי הכל אחד, זאת אומרת להגיד ימין, להגיד שמאל, אחורה, קדימה, זה בכלל אותו דבר, אין יותר בכלל בין הדברים האלה. וזה בעצם השכל של האחדות, ונסכם ונגיד, אל תפיל את המיליון. תדע לך שמצד האמת החיים כבר טובים, רק אל תפיל את המיליון. איך אל תפיל את המיליון? על ידי שתהיה בטוח בדברים שלך. ואם אתה לא בטוח, אל תשקר, פשוט תגיד, אני לא יודע. ואם אתה לא יודע שום דבר, אתה לא יודע שום דבר. ואם תשתגע בגלל זה, תשתגע בגלל זה. לא משנה, עיקר, אל תשקר. ואם אתה באמת תתחבר לנקודה האמיתית, ותטיל כל דבר בספק, ותחקור את הדבר עד שורשו, בסופו של דבר אתה תגיע, האדם מגיע לנקודה הפנימית ביותר, ואז הוא באמת מבין שבכלל הכל אחד, ואז ממילא אין לו שום שאלה, והוא נהנה מהחיים הטובים שכבר יש לו אותם כרגע. ושיהיה לכולם המשך יום של חיים טובים שנובעים מידיעת מחויב המציאות. תודה.